שלום לכם, אני דור וזה מיינקראפט. זה חבר שלי טל. מה קורה? אנחנו משחקים הפעם בסרבר שלו ואני מקווה שתהנו. אז יאללה, בואו נתחיל. אני מפצח גרעינים ושרתי קולה, מתפנק. זה סרטון חדש בערוץ שלי דור, לא שלי. כן, זה הסרטון הראשון בערוץ שלי. מה אמרתי? חדש. אני חייב להגיד לך שאני חופר, שנעשית עם היד נראה איתי. זה לא. אנחנו היום נעשה פרק יחסי די קצר. כי זה סרטון ראשון ואנחנו לא נעשה סתם סרטון ארוך, כי אם אתם לא תאהבו את זה אז בשביל מה כל זה? נכון? איפה אתה? חכה לי. אני רואה אותך לא רע. לא יודע, פשוט הלכתי, יש פה ביצה. יש בו הכי הרבה מערות. לא, בג'ונגל יש הכי הרבה קצת. כאילו, יש הכי קצת. יש שם הכי הרבה עצים בג'ונגל. חזיזה, לא, זה הכי הרבה עלים. עצים. סילג זה. טוב. אתם רואים, יש לי כאן טורפק. לא שמתי לב. אתה משתמש בטקסטור פאק? לא נראה כמו רגיל. אבל לא שמתי לב, שמתי טורפק עם הלא של הלא רואה של ברלין. עכשיו נקרא את האיפול. פעם הבאה תגידו. קח חרב. קח. טוב. אנחנו גם בסרטון הזה נראה כל מיני מכונות שיעזרו לכם לשרוד וכו'. מכונות, מה זה טקית? מכונות על... מכונות של איך אתה רואה מנהרות כאילו ישר וכאלה. כן, זה אנחנו נלמד אתכם, תאמינו לנו, זה שיטה, מה זה סוסה? כן. בינתיים לפי מה שאני יודע, טל הראה לי את זה. כן. האמת היא, אני ראיתי את זה בסרטון, אנחנו נשים את הקישור של הסרטון בדסקריפשן, תנו לו גם לייק וסאב לבן אדם ההוא. אנחנו שולחים את הקישור למי שלא הבין אותנו. איך האוכל? פולקים. רגיל להגיד פולקים. בוא אליי. איפה אתה? אני בא אליך. כפרה. הנה, אתה רואה אותי? אני קופץ. למה אתה שם? יש שם חזירים, יש שם פיגים. בפרקים הבאים אולי נחליט גם לשתף כמה אנשים אם נרצו, אבל אל תקדימו לסדרה. אולי אם נחליט וואלה או אחלה גבר וכל זה נחמד וכל זה, אולי אם נעשה איתכם סדרה. מה אתה עושה? אתה עושה את זה כבר שנייה. וואלה, נכון. דבר, אני גוי. מה הקשר סוטה? אמרת סוטה. אני מדי פעם אגיד בשיחות מטומטמות. מה, אל תפרק, כבר הולך להיות לילה. לפני התחלנו. אוקיי, בוא נעשה מנהרה, ונעשה בית בתוך אדמה. שנייה, עוד שני שיפ. שני וול יותר נכון. שני שיפ. שני וול. יש לנו בית. איפה כל המנהרות? זה עדיין לא עובד ה-F3. עזוב את ה-F3, אני אהיה עם ה-F3, אוקיי? טוב. בסדר, תצחק עליי. למה אתה צורח עליי? אין לי מושג איפה אני, פשוט הלכתי.
לא, בלי שיגורים. איפה אתה קסם טייבול? טייבול. כן, טייבול. טייבול. דבר כזה שיכול תראה כמו איקס עיגול, אתה יודע. תעשה איזה סימן. קול. ומלא כבל. אני רוצה לעשות פה את הבית. איפה? אין לנו מספיק כבר לילה, פה. לא. פה זה... וואי, יש פה איירון מתחת למים. מה נדגיר בזה? עזוב, נעשה פה את המקום. אבל יש לא לבנות את הבית. אה? זה כאילו שאני יודע איפה אתה. 8 איירון. בוא אליי. איפה אתה? כמה זמן אנחנו מקליטים? 7 ו3 דקות. הייתם מאמינים כבר אחרי 7 דקות כבר לילה. הנה הקראפטינג טייבל הקודם. טוב, שתגיע אליי, פעם זה חידה, זה כאילו אנחנו לא מוצאים אחד את השני, אני כבר לא יודע לאיפה הלכתי, זה חד פעמי, זה... אל תתחיל... השם שלו קוראים טלוש. אני לא רואה אותך, רגע, תכף תכף. אני במערה. כן, אבל יש לי לא ראיתי איזה טוב, אני נכנס לחסום פה. זה בכלל מתבצעות. אופס, שכחתי לשים. אז הפרק הזה מפלצות, כי מה הגאון שכח? תגיד שלום הגאון. בוא לפה. איפה אתה? גאון. הנה אתה. טוב, פנה פה כמה שטח וביתנו. מנהרה לא הבית שלנו? לא יודע, בא לך? כן, פרק הראשון אני בדרך כלל תמיד עושה מנהרות לתוך... עושה בתים בתוך האדמה. איפה אתה? איפה אני יכול להיות? לא יודע. אתה יכול להיות. בתוך המנהרה. תצא ממנו. הנה אתה. קח פרח. כפרה. רגע, זה חמוד, זה פרח. שתלתי אותו. יש PvP? כן. גם לך יש איירון? כן, איירון אחד. יש 11. 12. תביא לי קול. אין לי פחם. אני ראיתי פה. נכון. כן, יש לי שהבנים האלה שמה. יש שמה. תוכן ראיתי אירופריין, אני איתך. ראיתי